ותוכנית פורים שלנו נסיים איך לא, עם שומבלה ליצן, מה העניינים? מצוין, פורים שמח. פורים שמח, ואיפה שם שומבלה? אוי, זה שומבלה, יש ניקוד למי שמתקשה. שומבלה? והמון טועים. חבל שלא שמו לי ניקוד באמת, כי אני מתקשה. אני פניתי, את זוכרת את השיר שהיה פעם של להקת הגמלים? שומבלה, שומבלה, שום. פניתי אליהם, הם הפנו אותי לאתניקס, לזאב נחמה, תומר קלינסקי, ביקשתי להשתמש בשם ופרגנו, ומאז הכל היסטוריה. שומבלה. שומבלה. שם מתגלגל טוב, בדיוק. כן. זו הייתה הכוונה שלי, שם שמתגלגל טוב על הלשון, בדיוק, לילדים. ואתה שנים ליצן, מאיזה גיל? מאז שהשתחררתי מצה"ל... יש לנו תמונה הרבה לפני. באמת? בטח. אני אשמח לראות. איפה? הנה. יואו, איזה יופי. בן כמה היית? אני משער שבין 2.5. אתה לא זוכר, ברור. אני ליצן עצוב שם. זה ההוכחה שהליצן במהות שלו עצוב, כמו שאת רואה. כן, לא, הוא כן? כן, הליצן במהות שלו הוא עצוב. במהות שלו הוא עצוב, ככה אומרים. אתה ליצן עצוב? לא, כבר אני קיבלתי כוחות בכדי לשמח אנשים. אני ליצן רפואי כבר 12 שנים עם עזר מציון, זו זכות גדולה. לפני 3 ימים הזמינו אותי לרשת ב' ועשו תוכנית מדהימה, 3 שעות בלילה, מלווה מלכה, והייתה מחווה אדירה ואני מאוד מתרגש. ואתה גם שימחת את מדונה? כן, מדונה בביקורה בארץ, בכנס הקבלה. עשיתי הופעה באנגלית לילדי הקבליסטים, והבן והבת שלה ישבו שם, ישבה רבע שעה, צפתה במופע, ראתה שאני לא אוכל את הילדים, ואז באה עם חיוך. הזמינה אותך להוליווד? לא, אני עדיין ממתין. זה בת מצבוש? אני ממתין להזמנה. מה הילדים של היום אוהבים? איך מצחיקים אותם? וואו, הילדים של היום מאוד מתוחכמים. הילדים של היום אוהבים הומור גבוה, שפה נקייה, במיוחד להיות שם בשבילהם. תהיה שם בשבילהם. מה אתה אומר? זאת אומרת, כן, אני סתם אציע לך משהו לשתות, יום צילום ארוך, פורים. מה את אוהבת לשתות, משהו קר? אני בדרך כלל מציע דברים לא בריאים, אז אני מאוד מקווה שאת אוהבת. זה גם קר, כמו שאתה מלא. זה קר? כן, כן. ברעננה מחאו לי כפיים על הקסם הזה, כן. רגע. תודה. אני עסוקה בלהסתיר את הלוגו שלא נחטוף פה בראש. ולך הבאתי הפתעני, מה? מה הבאת לי? קודם כל, לב ממני אלייך באהבה. You can keep it. והבאתי לך עוד משהו נחמד. הילדים אוהבים הפתעות, אה? ממש. הבלונים, תראי, משהו נחמד. תצא. בבקשה. הם אוהבים שהם דברים פרקטיים, זאת אומרת לא רק בלון, שיהיה לו גם שימוש פרקטי. מה זה? כן, אפשר גם עם מי שיש לו שיווי משקל. וואו. ולקום ולרקוד את זה. כן, זה נחמד. בוא ננסה. זה גם זה, בבקשה. זה יקרה? אם את מצליחה, אני מתפטר, נעמה. בראבו, בראבו. עוד משהו נחמד שישמש אותך ככה. כן. פורים, לא אמור לרדת גשם. הרקדניות שלך מחכות. הנה, אני... מעולה. טוב, הרקדניות שלך מחכות. פורים שמח לכל עם פורים ישראל. שמח, אנחנו נסיים עם מחרוזת שירי פורים, איך אפשר שלא? חג פורים, חג גדול לילדים, מסכות, רעשנים, שירים וריקודים. הבה נרישה רש רש רש, הבה נרישה רש רש רש, הבה נרישה רש רש רש, ברעשנים. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד, ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי, אולי תרקוד איתי, אולי תרקוד איתי. אני פורים שמח ומבדח, לא רק פעם בשנה בוא להתארח. לה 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 לה. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד חלק מרדכי. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד חלק מרדכי. תשועתם הייתה לנצח ותקוותם, בכל דור ודור ברוך מרדכי היהודי, ברוך מרדכי היהודי. מרדכי היהודי, סולו בבקשה. מן בלד הנשי מגופתם המהלדל בול, המהלדל בול, המהלדל בול. תוברום הרשי מגופתי המבוטל בול, המבוטל בול, המבוטל בול. מי שנכנס לדם, מי שנכנס לדם, מי שנכנס
יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב, ומרדכי יצא מלפני המלך והאיש שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ועיקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ועיקר. חג פורים, חג פורים, חג גדול לילדים, מסכות, רעשנים, שירים וריקודים. הבה נרישה רש רש רש, הבה נרישה רש רש רש, הבה נרישה רש רש רש, ברעשנים. מקסים! תודה לבנות. תודה לבנות של סטודיו גט, תודה רבה. איפה אני נפרדת איפה? משם? זהו, סיימנו להיום. אני מזכירה שניתן להפנות שאלות לנומרולוג שוקי גבאי. השבוע בנושא הורים וילדים, בשבוע הבא זוגיות. אתם מוזמנים לשלוח לנו פקס ל-077-350-1076. אפשר גם לכתוב בדף הפייסבוק או באתר ננה 10. בינתיים שיהיה לכם יום מקסים וחג פורים שמח. ביי!